שלום לכולם, אני שולח את הוידאו הזה בשביל להגיד שבלוב בטריפולי מנסים לקחת את בית הכנסת של היהודים של לוב שנמצאים בחוץ לארץ, בחוץ לוב, ולהפוך את זה לספרייה. אז אני מבקש את העזרה מכל היהודים שלא יהפכו את זה בספרייה, שישאר כמו בית הכנסת דרבישי של טריפולי, שזה הבית הכנסת שלנו. ואז הם משקרים ואומרים שאי אפשר להיכנס, אבל בינתיים עושים עבודה בפנים. יש לי חברים טובים שנכנסו שם, וגם אנשים מהדיפלומציה שעשו את הסרט שם ואת התמונות, ורוצים להפוך את זה לזה. כבר עשו את זה בעוד כמה מקומות. ואני מבקש שלא ימשיכו להפוך את בית הכנסת דרבישי של טריפולי, של ההיסטוריה של 2000 שנה, שיהודי לוב, לא להפוך את זה לספרייה. שישאר כמו בית הכנסת שלנו, של היהודי לוב. תודה עם כל הלב לכל האנשים שיעזרו לי לעצור את השינוי הזאת. ليبيا ما فيهاش بس أعراق مختلفة، ليبيا فيها حتى أديان مختلفة. زمان كان عندنا يهود هنا وكانوا جزء مهم من المجتمع الليبي، لكن في فترة الستينات وفترة السبعينات تم طردهم من البلاد بسبب الأحداث اللي كانت تصير في فلسطين وقتها. وقتها الشعب الليبي انفعل واجد وكان متأثر باللي صاير في فلسطين، مع أن هذه يعني لا تزر وازرة وزرة أخرى، هذوم كانوا من المجتمع الليبي ولكن طلعوا من البلاد ومشوا وهاجروا إلى فلسطين المحتلة. ففاضل بعض المعالم اللي هي يعني لها تاريخ قديم موجودة هنا في المدينة القديمة، توريك التاريخ والإرث الحضاري اللي عندنا. ورانا هنا المعبد اليهودي، تخير أنت معبد له مئات السنوات، وتلقى فوقه نجمة داود مديورة على الجهتين، واحدة هنا واحدة غادي، والوصايا العشرة ومكتوبة باللغة العبرية. طبعا بعد سنة 2011 بعد الثورة جاء اليهودي هذا، فحاول ان هو يقتحم الكنيسه هذه، وعلى اساس ان هو يبي ينظفها وكذا، لكن احنا تفاجئنا ان هو اللي جاي بينظف مفروض يجيب يعني ادوات للتنظيف مش ادوات للحفر. فاكتشفنا عنده احنا باله وفاس باللغه العاميه بتاعنا احنا، يعني ادوات متاع حفر مش ادوات متاع تنظيف. فتم التعامل معه وتم طرد هذه القصه. هو شن بيكون؟ أعتقد إن يصينوا فيها في صيانة من إدارة المدينة القديمة طرابلس، وقايمين بالصيانة وبيحاولوا يردوه للشكل نفسه، يعني يحاولوا يرمموه، جايبين مختصين ومهندسين يحاولوا بقدر الإمكان إنه هو يخلوه زي ما هو، يعني ما يغيروش فيه مع المشايع. Today is 12 July. I am in synagogue in Tripoli. This is upstairs here. And down. Hello.
Now I am in synagogue in Tripoli. 22 of July 2021. In synagogue in Tripoli. This video is for Dr. David Jerubi. Look. The upstairs is well finished sewn, and downstairs there is work. Now I am in downstairs. I will go upstairs. From here. Now I am in upstairs. Yeah. I hope we will see you soon. هذا صباح الخير. هذا معبد اليهودي في المدينة القديمة. هو هذا المدخل متاعه. في اسمه زنقة الشيخ علي منكوسة. زنقة الصلوات سابقا نسمع. اهو قدومي. هذه تقريبا مدرسة اليهود او قريم فيها او حاجة اسمها. مكتوب عليها هنا لكن مش واضح. اللي ممكن قديم يعرف يضبطها. هذا شرحها مدينة قديمة. סכנה לקיומו של בית הכנסת הגדול בטריפולי, בירת לוב, מהשרידים האחרונים של הקהילה היהודית המפוארת ששגשגה במדינה. על העניין הזה מגיע כתבנו נערבים, רועי קייס, שלום רועי. שלום דובי. וזה... קודם כל, מה קרה שם בלוקיישן? כן, אז תראה, קודם כל, אלינו הגיעו בימים האחרונים תיעודים חדשים מבית הכנסת הגדול בטריפולי, בעיר העתיקה דרבישי, שאפשר לראות איך אנחנו נראה על המסך, שרואים שם ממש פיגומים, עבודות, בנייה בתוך בית הכנסת. צריך להסביר, כשמדברים על ישראלים טריפוליטאים, כן. הם בטח התפללו בבית הכנסת, בדיוק. עכשיו נגיד שבאמת הבנייה הזאת מעוררת חשש בקרב חלק מיוצאי קהילת יהודי לוב, שכן יש איזשהו ניסיון לשנות את הצביון של בית הכנסת הזה. הנה, אפשר לראות פה את הפיגומים שם. ואנחנו בהקשר הזה שוחחנו עם דוד ג'רבי, שהוא אחד מהנציגים של הארגון העולמי של קהילת יוצאי לוב. הוא פועל בנושא, והוא באמת הביע חשש כבד למה שיקרה שם. יש לו גם סיפור מאוד מעניין. גורש מלוב ב-1967. בוא נשמע קטע מהשיחה שלו איתנו. הנה. מנסים לקחת את בית הכנסת של היהודים של לוב, שנמצאים בחוץ לוב, ולהפוך את זה לספרייה. הם משקרים ואומרים שאי אפשר להיכנס, אבל בינתיים עושים עבודה בפנים. אני מבקש שלא ימשיכו להפוך את בית הכנסת של ההיסטוריה של 2000 שנה של יהודי לוב, לא להפוך את זה לספרייה. קייס, אנחנו רואים את התמונות האלה, האם הפיגועים האלה בוודאות זה פיגועים כן. שמבשרים שינוי ייעוד המבנה? או אולי שימור, אתה יודע, לפעמים שזה כאילו עומד לכל, אתה שם איזה פיגום תמך. תראה, אז מבדיקה שעשינו, יש גורמים בלוב שטוענים שבסך הכל רוצים לשפץ את המבנה. כלומר, הם לוקחים את זה לצד ההפוך, אבל כאמור, כמו שראית, יש מישהו שטוען אחרת. כלומר, יש פה קו גרסה. עכשיו תראה, לוב צריך לומר באופן כללי,
אין ממש קהילת יהודי לוב, למעשה מאז 67, מאז אפילו 69 שקדאפי עלה לשלטון. לוב זה מדינה שנמצאת בכאוס מאז שקדאפי נמצא שם, כי קדאפי סליחה נאופל, יש שם כמה מוקדי שליטה, במזרח, במאמר, עכשיו יש ממשלת אחדות. עכשיו, דוד ג'רבי, אני רק רוצה להגיד לך, הוא מהיהודים האחרונים שהיו שם, הוא הצטרף למורדים נגד קדאפי ב-2011, הגיע לבית הכנסת, ואפילו הגיע לשם דפק עם פטיש, וניסה כדי לנקות אותו, כלומר, כדי אולי לנסות איזה שהם עבודו, לשקם אותו, כיוון שהוא אז היה שליטה של המיליציות, ולכן הוא, הנושא הזה מאוד יקר לליבו. אני כן רוצה להראות לך שבימים האחרונים, באורח פלא, עלה איזשהו סרטון שמראה את הפנים האמיתיות של טריפולי, גם עם בית הכנסת, ויש שם גורמים שאפילו זוכרים את אותו דוד ג'רבי, מה שהוא עשה שם, וגם מספרים שמבחינתם אין שום שינוי של הציוויון, אלא רק עבודות בנייה. בוא נראה. בוא נראה. בעד الثורה, جاء اليهودي هذا فحاول ان هو يقتحم من الكنيسه هذه وعلى اساس ان هو يبي ينظفها فاكتشفنا عنده احنا باله وفاس يعني ادوات نتاع حفر مش ادوات نتاع تنظيف في صيانه من اداره المدينه القديمه طرابلس يحاولوا يرمموه צריך להגיד ללובים ששיפוץ בית הכנסת זה מקור הכנסה, מכיוון שיבואו תיירים וירצו להצטלם ולהתפלל בבית הכנסת הזה. נכון, ותגיד שזה דרבישי הוא מבתי הכנסת היחידים שם שנותרו, כלומר השאר לא ממש קיימים, אין שם באמת קהילה. ואנחנו גם שוחחנו אגב עם חבר הכנסת משה ארבל משס, שהוא יוצא קהילת לוב, שגם אמר לנו שהם פועלים, שהוא פועל גם בנושא הזה, והוא מברך על המאמצים של ג'רבי, כדי לשמר את המקום הקדוש הזה. אז בוא נקווה שבאמת המקום הזה יישמר, וזה שיפוץ, ולא איזשהו ניסיון לשנות את הציוויון שלו, כפי שחוששים חלק מבני קהילת יוצאי לוב. תודה רבה, רועי קייס, ושימור החיים היהודיים, זה משהו שגם בערב הזה אנחנו בעצם מתמקדים. בהחלט.